לסלע נראה לי. מקווה שזה לסלע. נראה לי שאתה מושך אותנו לסלע. איזה סלע יפה. או, מה זה? מה תפסת, אורן? סלע יפה. זוז, שב. מה זה? ספמנון, אורן. זה הבא, זה פלמידה. יפה. תביא איזה משהו נדפוק. אני אתפוס אותה, צלם אותו, קח. אל תיגע בכלום, תן לה להתעייף. בסדר, איזה יפה. איזה יפה, אחי. יפה, אורן. דני, קח צד שני. הופ, תשחרר קלאץ'. מה, אתה גנוב? מה, סגרת? תרים את המנוע. אבל למה לא סגרת קלאץ'? נו, תפתח, תשאיר אותו פתוח, אל תסגור. תן לו לקחת. אני לא מלחיץ אותו. אני רק אומר לו, מה? יכול לקרוא לו את החוט עכשיו במכה הזאת. תן לה שתתעייף, שתטייל לה. זוז, רוסלן, תן לי לצלם אותו, זוז. נצלם את ההומו הזה. מוציא את הפלמידה היפה הזאת. אורן, משוך אותו אליך שהקלאץ' טיפה פתוח. הקלאץ' פתוח, כמו שצריך. תן לו לעבוד. תתעייף הדג אתה יכול להביא אותו אליי, אני אתפוס אותו. הנה, הרמת אותו, למעלה. אורן, שמע, היא לא תפוסה לו חזק. אני כבר אומר לך, אני רואה אותו. היא לא תפוסה לו חזק. תביא איזה משהו, יש לך איזה קליפ? תפוס. נעזור לו, אם נרים לי אותו לפה. רואה, היא תפוסה לו חצי, תרים אותו. תשמע, היא תפוסה והיא תפוסה טוב, אחי. דני, מה זה הדג הזה, איך קוראים לו? שנייה, דני, תגיד לי מה. דני, אל תלחיץ אותו, דני. דני, זה לא טונה, אחי? מה אח שלי אתה? אח שלי אתה. אורן, הכל מצולם, אחי, הכל מתועד, היא לא תברח, אחי, אסור לה לברוח, אנחנו צריכים לאכול אותה היום. איזה כוח יש לה, בייסונה. יש לך ברזל שם, בקשת ההיא, נו. יש לי פה איזה ועב, משהו, אני תוקע. אתה יודע, אני חייב, אני אגיד לאבא שלי שיכין לי מנרוסטה, אחי, שאיך שאתה מביא אותו, טאק! לאט לאט, אורן. אח שלי, לאט לאט. איזה גדולה, אחי, איזה... שב. שחרר קלאץ' קצת. לא, אני לא רוצה שחרר. חייבת להיות עם אלמטה. אתה רוצה, אני ארים את הארגז. עם הארגז אני ארים אותה כמו רשת. כן, אחי. כן, תן לה, אורן, אל תמהר כפרה לך. תביא אותה אליי. תביא אותה לפה אליי. תביא אליי, אל תרים מעל המים. תביא אליי את החוט. רגע, לא יום. דני, אל תל לזה. תפוסה לו על הקצה, אני מזהה. אני רואה, אני אומר לך. היא מטייפת, אחי, היא מטייפת. תן לה עוד קצת. הכל בסדר. לא מתעייפת, היא נחה. היא לא סוחת. תן לי את החוט. תן לי, אל תדע. תשחרר. אולי תהיה מוכן עם הקלאץ' פתוח. דני, אל תלחיץ אותו, אחי. לא מלחיץ, אני רוצה להרים אותה. אתה תרים אותה עכשיו, תן לה עוד קצת, אחי. מכה מחוץ למים. אתה תרים אותה עוד שנייה, אחי. תפוס את המאזימים, ישר מאזימים, לא סירה, נו. תרים בשתי ידיים כבר! תתפוס בשתי ידיים. שתוק כבר, שתוק. תן לי לתפוס, היא מחליקה. איזה פצצה. רגע, תן לה פצצה שלא תעיף אותה. פצצה, לא צריך כלום. היא תפוסה, עשית לי חור ביד, יא מזדיין. תזיז את הפלאפון, רוסלן, תזיז אותו שלא יראה. אני יכול להזיז אותו, תגיד לי דבר כזה, מה אתה מפגר? אל תוציא, רוסי. אורן, תשאיר אותו עוד קצת. אורן, שלא תעוף לנו, אחי. יודע מה עושה. היא מחליקה, אתה. שתי ידיים, אומר לי. רגע. איזה דבר! אורן,
יא בן זון. יא זונה! קח אחי, קח, דדי, קח את הטלפון.